אנחנו נמצאים בקומה אחרת, ועדיין רואים בכל קומה את התלת מימד, ואת הווייפר, השבבים, יום אחד שאני אהיה גדול, אני אפילו אלמד להבין מה זה הדבר הזה. כל אחד יעשה משהו טוב, אתה טוב בארכיטקטורה. בואו אני אראה לך מה אנחנו עושים. הראינו המון וייפרים על הקירות וגרפיקה וכל מיני כאלה. אבל אני אראה לך איך נראה הווייפר אמיתי. זה הווייפר, זה מה שאנחנו מודדים, שיש עליו מיליארדים של טרנזיסטורים, שבסוף מהדברים האלה בונים את הצ'יפ. בקומה 10 למעלה יש מקום מאוד גדול שזה עשו כאילו וייפר שבאמצע כתוב נובה. וזה כל מה שאתה עובר שם, זה נותן תחושה של גאווה כזאת של, אוקיי, זה באמת מה שאנחנו עושים. כשאנשים מגיעים למשרד לבקר, הם לא מבינים מה זה וייפר, אם הם לא חלק מהתעשייה של הסמי-קונדקטור. צריכים להבין שזה סוג של פסגת הטכנולוגיה האנושית, פשוט טכנולוגיה מדהימה. האמת, זה בלתי נתפס, אבל אני רק יכול להאמין לך, נכון? לא, וייפר זה בסוף איזשהו, נראה כמו תקליט כזה, ובתקליט הזה לא למדת כלום. תקשיב רגע. לא, הוא מכיל בתוכו, הווייפר מכיל בתוכו כל מיני קשרים וחיבורים ביניהם, מיליארדי טרנזיסטורים. לא נכון? לא נכון? תישאר בעבודת ארכיטקטורה. ערוץ החיים הטובים.